מנחה וערבית, והם לא יודעים, יקראו שמע ישראל בזמן. היום השקיעה 7:25 בערך. 7:45, לילה, צנוג ערבים. או השבוע היה צום תשע באב. עשו מהר איזה צום, לא עושים דרשה במנחה לערבית, אי אפשר לעכב את הקהל. 7:30 אמרו ערבית, זה ספק לילה. חייבים לחזור ולקרוא קריאת שמע עוד פעם. למה? אולי זה בין השמשות, ספק יום וספק לילה. אולי זה לילה, נכון, אולי זה יום. יש ספק, קריאת שמע דאורייתא, חייב לחזור ולקרוא קריאת שמע. אני בחולון, שבצום, אני לא דורש שיש צום, אבל דיברתי דקה, ועמדתי, עושים ערבית, אחרי ערבית קריאת שמע עוד פעם, גם בקעת הלבנה, גם יש ברכות. למה קריאת שמע עוד פעם? כי זה ספק דאורייתא, בשוכבך ובקומך, שעה שבני אדם שוכבים, זה לילה, שעה שבני אדם קמים, זה בוקר, זה הזמן. אנשים קמים לפעמים שוברים ב9 בבוקר, מחפש מי, הוא הולך להתפלל. זה לא טוב. איפה הוא ובקומך? איפה? היום 9 וכמה דקות, סוף זמן קריאת שמע, שמישהו עושה מילה ב9:30, ייתכן שהוא מחטית הרבים. מה אתה עושה? תביא להם אפשרות, בלעז אופציה, תביא להם אפשרות להגיש מה, לישון עוד. מה אתה עושה? בהשכמה, 7:08 הכי מאוחר. או, קריאת שמע בזמנה, דאורייתא, זהירות, להחמיר כמה שיותר. לפני שיש את מגן אברהם, הגאון מווילנה, מקל יותר. דאורייתא! הרב שך היה צועק, איך אפשר לעשות כמו הגאון, כשיש ספק דאורייתא בשמע ישראל? הייתכן, צריכים להחמיר דאורייתא לחומרא. כל פרט ופרט. דרבנן, אם יש ספק, לכולה. כל הדברים האלה יסודות ביהדות. היה פעם שאלה, מהמקווה? הבעלנית מתקשרת, שלום הרב, באה פה אישה לטבול. מתי אישה צריכה לטבול? אחרי שסופרת 7 נקיים? אני אגיד, היום יום חמישי. אם עשתה 50 שעבר הפסק בטהרה, הטבילה היום, אם עשתה ביום שישי הפסק בטהרה, הטבילה מחר. היא באה היום לטבול, אבל אני צדיקה. מתי עשית הפסק בטהרה? שישי? היום חמישי, הטבילה מחר? לא יודעת. יושבים לבעלה, שיהיה בריא, גם עם הארץ. מתי עשתה הפסק בטהרה? מאיפה אני יודע? זה בעילה שאלה. אמרתי לבלנית, תחזירי אותה הביתה, שתבוא מחר בערב. וואה, למה? כתוב בתורה, וסעפר אללה 7 ימים, ואחר תתאר. אחרי זה היא תהיה תאורה לבעלה, לא עבר שבוע. ספק דאורייתא לחומרא, היא לא זוכרת, היא לא יודעת. מה יהיה? בעל ואישה, תמיד בית, צריכים ששתיהם יהיו אותו ראש, אותה הבנה. בעל זוכר, האישה עשתה הפסק בטהרה יום שישי, הטבילה שישי הבא, עשתה ביום ראשון, הטבילה, מחילה תודה רבה, הטבילה ראשון הבא. ככה צריכים לשים לב, היא יכולה לשכוח, הבעל יכול לשכוח שאחד מזכיר לשני, זו בלנית צדיקה, לא, בואי לטבול, לא, מתי יהיה הפסק בטהרה? צריכים לשאול, לשים לב, למה? כל ספקו של דור עבדה, להחזיר אותה הביתה. וואי, וואי, וואי. שתבוא מחר בערב עוד פעם. לא אומרים אולי כשדו חס ושלום, בכאלה מקרים. כל דבר שיש אדם ספקות, הוא לא יכול לבוא, להקל, תיזהר, שלא יהיה ספק. למה? כל מה שקשור לדאורייתא, לתורה, למצוות, ליראת שמיים, לחומרה. ליל פסח אוכלים מצה. מצא דאורייתא, צריכים לזהי לכוון ולשמור איך הוא אכל, איך הוא בירך, מה הוא עשה. כל הדברים האלה חייבים לשים לב כל הזמן איך לקיים את המצווה. תפילין דאורייתא. עכשיו, באתי לפה עכשיו, לא דרשתי אצלנו,
שבני רבי אליהו עמד בתורה, באתי לפה, בא אחד אומר לי, לפני מלכה, שלום הרב, אני רוצה לברך הגומל. מה קרה? הייתה עם תאונה קשה. איזה נס. הוא נראה, ברוך השם, בריא. שלא, התאונה הדרכים שלא היה שקרה נס, לא אומרים הגומל, רק אם היה אחר שלום חולי, פצוע, נזק. איזה הגומל? אמרתי לו, הנחת היום תפילין? אמרתי, לא. התפללת היום? לא. אתה שם. מה בבילו אותם? העיקר, הגומל. ואמרו להם, מה עם תפילין? מה עם תפילה? אני רוצה גם פדיון נפש. אז תעשה פדיון נפש, מישהו עושה, הרב שי אביגל, עושה פדיון נפש למי שצריך. אבל זה לא העיקר. אפילו הגומל זה לא העיקר. וואו, לא יום תפילין. איפה אתה גר? בחולון. תבוא אצלנו להתפלל כל יום, תתחזק. אתה נשוי? עוד לא. וגם אתה 30 ו... תבוא, תתקדם. זה צריכים להגיד לבחור שבא. הגומל, הגומל, תן לו לב... תתרום כסף. גם לא! אם התרמת אותו, הרסת אותו. הרסת אותו! הביא מ-200 שקל, יאללה, נשאר כמו שהיה. לא חבל! טוב, בוא להיפלל, להתקדם, תפילין דאורייתא. הוא לא מבין, הוא לא יודע. הוא לא אשם. אנחנו אשמים שלא קירבנו אותו. בקיצור, מה למדנו בכל זה? ספק דאורייתא לחומרה. ספק דרבנן לכולה. צריכים שיש ספק, אם אין ספק, גם דרבנן, לשמור כל הכללים, כל הפרטים, אם זה בדיני ברכות, העץ, 100 ברכות כל יום, זה לא דאורייתא, זה דרבנן, אבל חובה על כל אחד ואחד, למה שאוכלים, לברך גם גברים, גם נשים, דעת הרב עובדיה, רבנו הגדול, גם נשים חייבות ב-100 ברכות כל יום, וואה. לשמוע ספר תורה, כל שבת, פחות בעיה. פרשת זכור דאורייתא, חובה לשמוע, כל שבת לא עליכם, היה חלש, לא מרגיש טוב, יפלל בבית בשבת, לא נורא. התפללת זה דאורייתא, שחרית, מוסף, מנחה, ערבית, סעודת שבת, דאורייתא, וואה, קידוש דאורייתא. מה יש ספר תורה? לא נורא, חובת ציבור, זה לא חובת יחיד. שהיה קורונה, היה תקופה שהיו סגורים לגמרי, מה עם פרשיות? לא חבל, לא שמעת, לא נורא. מצוות שזה על הגב, ספר תורה זה חובת ציבור, לא חובת יחיד. אז זה לא חובה על הגב רע. אבל המצוות שדיברנו, סעודת שבת, כל זה, זה עונג שבת, דאורייתא, התפילות דאורייתא, קריאת שבת דאורייתא, זה חובה על הבן אדם. מה? אחד דאורייתא, נכון? ראשי תיבות, זמן, זמן. זמן ראשי תיבות, זמן, מניין, נוסח. זה מדרבנן. אחד ביום דאורייתא, אבל תראה, הוא מתפלל מנחה, עכשיו ליל שבת, ערבית, הערבית שלו עכשיו, הבעידה שלו דאורייתא. כן, זה הראשונה. גם אם זה יהיה השנייה, ספק אם מתפלל, חוזר ומתפלל, אפילו תפילה שנייה ושלישית. למה? תפילה רחמי, רחמי, לבקש רחמים, אוי אוי אוי, איי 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 איי. צריך לחזור ומתפלל. עכשיו נבוא למה שאני רוצה להורר עכשיו. מה הדין? שימו, זו שאלה רצינית. ספק בין אדם לחברו. תגיד, שכן שלי, חבר שלי, מישהו מהשכונה שלי, פגע בי, העליב אותי. אני רוצה לדבר איתו על זה, לצעוק עליו. למה עשית לי את זה? אולי אני צודק, אולי לא. הוא לא הזמין אותי לחתונה, אני הזמנתי אותו. הוא בא ורקד ושמח, לא הזמין אותי. אולי הוא שלח הזמנה עם זה מישהו ולא הגיע. אולי הוא שכח. ספק, ספק, בן אדם וחברו. מותר לי לומר, אתה לא מתבייש? לא הזמנת אותי, אה? אני חבר שלך? אני צחוק שלך? או להגיד, שמע, לדון אותו לכף זכות. כתוב בתורה, בתורה, בצדק, תשפוט, עמיתך, כף זכות. הוא לא משכח, הוא לא משלח הזמנה עם איזה מישהו,
ולהביא לי, ואותו מישהו שיהיה בריא, שכח, קורה, ואולי שכח את זה בדואר, וזה לא הגיע משום מה, קורה, מהשמיים. ספק בין אדם לחברו, ספק, וואי, וואי, וואי. לא לכעוס, לא לצעוק, לא לבזות אותו, בטח שלא. תגיד הכל מהשמיים, הכל מלמעלה, כי בין אדם לחברו תמיד לדון לכף זכות. אל תשאיר ספק. ככה הוא עשה לי? ככה הוא חושב עליי? מה, נצחוק שלו? מתחיל ללכלך עליו. בבית עם המשפחה, עם החברים, כמה לשון הרע, כמה רכילות, כמה חילול השם, כמה מחלוקות. מה עשית? מה? אם היית אומר מילה אחת, הכל מהשמיים! די! הוא היה רואה אותו בשבת חתן, בבית כנסת. הוא בא אליו, מזל טוב, מזל טוב. לא הזמנת אותי, אה? אף מילה. מזל טוב, מזל טוב. למה? ספק אם הוא השם או לא. ספק. מאדם לחברו, לחומרה ולא לכולה. לא להקל, להחמיר, להיזהר. דוגמה מהפרשה. עכשיו פנחס. פנחס, וואי וואי וואי. כמה שנים הוא חי? 600 שנה. מדור של, מאהרון הכהן, בן זמן הכהן, עד, וואי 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 וואי, עד בית המקדש הראשון. היה ארבע, ואחרי הראשון, לקראת השני, הוא בא, חזר לארץ ישראל מבבל. פנחס, כמה שנים זה? בית הראשון היה 400 שנה. 410 שנה, ובכלל זה אליהו, עלה בשרה שמיימה, אבל היה איזה בעיה. בעיה לפנחס, והוא קיבל עונש מבורא עולם. כתוב בדברי הימים, שהוא כל הם באו לירושלים, מכל השמות שלהם. זה, וגם פנחס בא לפנים, השם עמו. אומר רש"י, פעם השם היה איתו, השם עזב אותו. אוי! למה? היה לו בעיה. איזה בעיה? רש"י מסביר. הוא היה בדורו של יפתח הגלעדי, ההפטרה. יפתח. יפתח היה גיבור חיל, עשה מלחמה, עזר לעם ישראל, עשה מעשים טובים. אבל כשהוא עשה, יפתח הגלעדי, מארץ הגלעד, היה בעיה. הוא עשה נדר. אני עושה נדר. אם השם יעזור לי, מי שיצא הראשון מהבית שלי, יהיה קורבן עולה להשם. מי יצא? הבת שלו, על הבכתו. הבת שלו יצא. שלושה שאלו שלא כהוגן. ככה לא מדברים. אם היה יוצא חזיר, כלב, מהבית שלך, מה? הוא זלזל בכבוד שמיים. גם אליעזר עבד אברהם, היה הנערה שאומר עליה, אתי נכדך ואשתה. זה כל נערה יכולה להיות. זה לא זלזול בכבוד שמיים. גם, מי עוד? שאול המלך, מי שילחם בגוליית, ייתן לו את הבת שלי, וואו, יהיה חתן שלי, בסדר? זה לא זלזול, מי אולי עבד, או איזה מישהו לא טוב, זה לא בכבוד שמיים, יפתח הגלעדי, פגע בכבוד שמיים, אולי יהיה במעלה, לא תאורה, קיבל עונש, הבת שלו יצא, הוא חוזר במלחמה, מבסוט, שמח, הבת שלו, אבא, אבא, ברוך הבא. הוא רואה אותם, מתחיל לבכות ולצעוק, אוי, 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 אבא, אבא, מה קרה לך? תהי, ביתי, עשיתי נדר, את קורבן להשם. יש דעות שהוא שחט אותה, הוא שם אותה בבית עד שמתה, יואו. אמרו לו, טוב, תבוא לפנחס, יעשה לך עטרת נדרים. אני אבוא אליו? פנחס, המדרש אומר, יפתח לא היה בן תורה. בן תורה, שדרך ארץ, מידות, יודע להיות ענב, צנוע, לפי שלא היה בן תורה. כשאין תורה, יש בעיה. הוא חושב שהוא צודק, אני אלך אליו? טוב, פנחס, יכול לבוא אליו? פנחס אמר, אני אלך אליו? אני כהן גדול, בן כהן גדול, וואו, וואו, וואו. אה, בן עזר, בן אהרון הכהן, אני אלך אליו? ברגע הוא בן כך, הבת שלו, איך אומרים?
מסכנה, מסכנה. יפתח, קיבל עונש. ויקבר בהרי גלעד. בהרי, מה זה בהרי? בהר. איי, היה הולך, נופל לו יד. רגל. בר, כל היום שהתפרקו, קברו פה יד, פה רגל, בהרי גלעד. ופנחס קיבל עונש. לפנים השם עמו, לפנים, פעם, יותר לא. אפשר לקרוא לזה ספק בין אדם לחברו. אולי פנחס צודק, אולי לא. להחמיר ולבוא אליו, שלום לך יפתח, הנה באנו פה שלושה, נעשה לך אתרה, תבטל את הנדר, תחתן את הבת שלך עם בן תורה, אתה לא זכרת להיות בן תורה. אתה חושב אם זה אברך יקר, בן תורה, נשמה תאורה. פנחס לא בא! אבל איפה? כבוד של התורה? שיפתח לא מבין, ואפשר להציל בן אדם לחברו, לחומרה, לא לכולה, תחמיר. על עצמך... ותבוא אתה אליו, מי איזה אדם הכי גדול בעולם, הכי גדול שעשה ככה? משה רבנו, עם קורח, כל הבלגן, ויקום משה וילך אל דתן ואבירם, וואי, ולכו אחריו זקני ישראל, זקני ישראל הלכו אחריו, למה? אם הם לא באים, עמי הארץ, נבדו באדמה, מפה לומדים חז"ל, אסור להחזיק במחלוקת. נגיד, אני צודק, אני צדיק, אני זה, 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 הכל טוב ויפה. אם יש בלגן, הם לא מבינים. אני אהיה כמו עבד, אני אלך אליהם. משה רבנו. ויקום משה, וילך אל דתן ואבירם, וילכו אחריו, זקני ישראל. מה אמרו? מה אמרו? לא נעלה, לא. וואי, וואי, וואי. איזה בלגן! בסוף מה קרה להם? כולם נבלעו באדמה. פנחס היה צריך ללמוד ממשה רבנו, ספק בין אדם לחברו, קשור לאנשים, למשפחה, לחברה, אל תעשה מחלוקת, תחמיר. גם אם לפי דעתך אתה צודק, תחמיר ותהיה ענב, תהיה צנוע. רבותיי, רבותיי, כמה זה לצערנו חסר היום, השבוע היה תשעה באב. עשינו תענית, כתוב בגמרא, לא בעוון שנאת חינם לחרב את המקדש, הבית השני, שנאת חינם. וואה, עד היום, 1955 שנה, 56 שנה, עדיין אנחנו באבלות על בית המקדש, שנאת חינם, אם אדם היה מחמיר, כמה צווית? בר קמצא, הסיפור הידוע. בר קמצא נפגע, תחמיר, אם אדם לחברו, תחמיר על הסברה, אני לא הולך לקלקל, להחריב את המקדש, להלשין על עם ישראל. לא הולך! לא! במקום זה, תראה מה הוא עשה. כל במשפחה, בחברה, בכל מקום. יש בעיות. אתה לא צועק, אתה לא שונא, אתה לא מקלל. וואה. אתה מדייק בענבה, אתה עושה קידוש השם כל רגע ורגע, שאתה ענב וצנוע, מרבה אהבה ואחווה, שלום ורעות. איך למדנו? היה שבוע שעבר, גם פטירה של אהרון הכהן, א', חודש החמישי, רק אחד שמו מוזכר בתנ״ך, בתורה, מתי הוא מת. חודש החמישי, באחד החודש, כל אדם הביא מתלמידיו של אהרון הכהן, אוהב שלום. ורודף שלום, אוהב את הבריות, ומקרבן לתורה. וואי וואי וואי. זה עבודה גדולה. היום אני בחולון, היום היה בכנסת בר מצווה. שתי בר מצוות. אחד עלה כהן בר מצווה, ואחד עלה שלישי. שוברים עזרת נשים. זרקו סוכריות. לא זרקו, עם עץ כזה, כן. כמו אבנים. רבותיי, אסור לקנות סוכר, רק ג'ל. ג'ל זה רך. הרב חיים פלאצ'י, חל לפני 150 שנה, בטורקיה, איזמיר, קושטה. פעם זרקו סוכריות, קם מישהו בעין ונהיה עיוור. מאז עשו קבלה בטורקיה, לא זרקו מגש, אחד שלו בכבוד, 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 מזל טוב, מזל טוב.
סגור זוגיות, סוג אחד. אני, שני וחמישי, אני חזן. אני קורא בתורה, נפל לי על הראש, עד עכשיו, יורד לי דם. יורד לי דם. אסור לי לסנור. חבר'ה, לא לזה זוגיות. זה ככה, שיור. זה מהשמיים? להגיד למשפחות, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, לזרוק על הספסלים, לא שאנשים עומדים, זה מסוכן. ועמד עדיף לאבא, רק משמחות תמיד תבואו לקנות סוכריות ג'ל, לא אבנים, כמו מקטן, ברד, בומבות. לפני 20 שנה, גם כאן כזה, 20 שנה בערך, יותר. קראתי בתורה בשבת, מישהו זרק סוכרות ב10 אנשים, מה זה כאב לי? היי, עשיתי ככה, דם מלא עד שלי. מהשמיים, בן אדם לחברו. אתה לא אומר, מי זה היה? מי זה הייתה? מי זה אותה? אולי, מי זה עוד? תהיה ענב, תהיה צנוע. שאת אותה יודע לקדש שם שמיים. מה, פנחס היה חסר לו? פנחס! יציל את עם ישראל. עשה קידוש השם. וואי, השיב את חמתי מלבני ישראל. נכון? לפעמים בן אדם לחברו, אני אראה לו, אני לא מוכה לו, אני מקפיד עליו, שלא יחשוב את עצמו. כל המילים האלה לא מתאים לנו בשום אופן שבעולם. כל לילה לפני השינה מצווה להגיד, כל לילה, הרי אני מוכה וסולח לכל עם ישראל. פגע בי, ביזה אותי, קילל אותי, לכלך עליי, איי, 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 איי. אפילו צילך השם רע, תסלח לו. כל מלמעלה ולא מלמטה. מי שאור, כתוב בגמרא בגילה כ"ח, אמרו לו, חכם אחד, איך זכית, רבי פרידה? 400 שנה? מימיי לא עלתה על מיטתי כללת חברי. לא התחבטתי בקלון חברי. כל אלה הולך לישון, שר אלה מראה. סולח לכולם, אוהב את גולו, אני מוסיף עוד מצווה. לא רוצה להגיד, סולח, סולח לכולם. צריכים גם להגיד, אני מברך את כולם. מברך! וואה! מי שמברך את עם ישראל כל לילה לפני השינה, ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אותו רגע, בשמיים מברכים אותו. גמרא חולין ממתת. תוספות מביאים ירושלמי, גם אם גוי מברך יהודי, בשמיים מברכים את הגוי. אתם שומעים? מה זה בן אדם לחברו? כמה צריך לעבוד על עצמנו? בבית, שלום בית, מה זה שלום בית? בעל ואשתו. אתה בא הביתה, האוכל, דומה אני אומר, האוכל לא מוכן. הבית לא הכי נקי כמו שהוא רוצה. הכביסה לא במקום. הילדים עושים רעש, יהיו בריאים. ויש שם בטלפון עם אמא שלה, עכשיו מדברת. מדברת עם אמא שלה. יאללה, תגברי כבר. הוא לא כועס. לא צועק. כל רגע שמה שהוא רוצה לא מסתדר, הכל מלמעלה, הכל מהשמיים, אהבה ואחווה, שלום ורעות, ספק בין אדם לחברו, לחומרה, לחומרה, כמה שיותר, אוי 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 אוי, לחומרה, לחומרה. תראינו הרב, זה צריכים חיזוק בדברים האלה. תגיד לבן אדם, יש לו בעל, הוא רוצה... תקרא זה, תעשה זה, תלך לקבר הזה, כל זה מיותר, רבותיי, כל זה טעות. אתה שומר שבת, אתה עושה מצוות, מה שאת אוכל, אתה מברך, זה העיקר. כאילו, אתה חזק באהבת ישראל, שלא יהיה אחד שאתה שונא אותו, אחד לא יהיה בעולם. כלום! זה סגולה לשפע, לברכה. בשמיים יברכו אותך, נשמה. אדם חולה, הוא עושה ישועות, תתחזק באהבת ישראל. כמוך, כמוך ממש, כל יהודי ויהודי, שגיד, ספרדי, אשכנזי, תימני, מרוקאי, פרסי, רגי, אתיופי, גרוזיני, חס ושלום, יהודי! אביחי מאיתן קודם לספר, שער קדושה, אפילו גוי, סתם גוי, לא המחבלים האלה, גוי,
אסור לספור. אסור להזיק. כי בצלם אלוקים עשה את האדם. אסתר המלכה, מה אמרה? הצילה מכלב נפשי. קיבלה עונש. אמרה על חשברוש כלב. וואי, הושיעני מפי אריה. תהילים כף א', וואי, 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 וואי. עד כדי כך, למה אם אדם אין עבד ישראל, הוא לא חזק באמונה באשם. זה התוצאה. אם הוא היה מאמין שהכל מהשמיים, זרקו עליי, זרקו, זרקו, פגע לי על הראש ורודי דם, זה מלמעלה. לא מלמטה, וואי. אם אתה לא כזה, אז אתה כועס. אדם שכל הכועס, כאילו עובד, עבודה זרה. למה? כי אם הוא היה בעל אמונה באשם, הוא לא היה כועס. כשכועס, צועק, מתפרץ, מתנהג לא יפה. אפילו אדם צועק, זה כעס. אפשר להסביר מה זה כעס, מה זה כעס. תקשיבו טוב, זה יסוד גדול, חברים יקרים. אדם בבית, זה קורה בבית אפילו, למשפחה. אלה שבת עושים קידוש. כולם מחכים, עוד האישה במטבח. מנקה את זה צלחת, שמה את זה צלחת, אשתי בריאה. כבר אמרו שלום עליכם, אשת חיל, את כאילו סעודתה. נו, רוצים לעשות קידוש? נו, אימאלה, רק רגע. כולם מחכים, כולם עומדים. אם אתה כועס, עבודה זה, הכל מהשמיים. דקה, שתי דקות. אני באמצע. קורה, קורה. נשים שלנו צדיקות, מנקות, עושות, ותבואות, אם מנקה שם מסדרת את הזה, שהכוס יהיה פה, והציץ יהיה פה, והלחם משנה יהיה קר. יאללה, אימא, יאללה. כעסת? אכלת אותה. כל דקה שהוא מחכה, מהשמיים. הוא עושה בליל שבת, המלאכים בבית מסתכלים אם אתה לא כועס. מברכים אותך, לא חבל. התפללת, באת הביתה, הכל מסודר, שולחן יפה. עוד דקה. כשאתה מחכה 2, 3, 4 דקות, עד שהגברת או הבן הקטן הולך לשירותים. אוהו, הוא לא צריך לשמוע קידוש. הוא בגיל 10, 12, הוא לא עשה בר מצווה, אבל הוא חייב. בדין חינוך. יאללה, צריך קידוש. לא, לא. יאללה, מה זה המילים האלה? חגים. אבל מה, אני רעב, כולם רעבים. מהשמיים? תגיד עד 8:30 בלילה, עכשיו זה קיץ. 9, 9:10, יאללה. אין יאללה. מחכים. כל הכועס. מה זה כעס? תקשיבו טוב. שרשים כעס, מי ששובר צלחות, הופך שולחנות, מזעזע את הקירות, בוא, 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 בוא. זה משוגע. זה חולה נפש. זה זכר לאברבנאל, איך אומרים? בית משוגעים. צריך לקבל טיפול, כדורים. הוא לא רק כל עובד עבודה זרה. חולה נפש. מה זה כעס? כתוב בתורה, שבת שעברה, מתות. ויקצוף בו שעל פקודי חיל, ויקצוף שרי האלפים, שרי המאות, הבאים מצווה מלחמה. ואומר עליהם משה, אחי ייתם כל נקבה, הן הנה, היו לבני עשרה מדבר בלעם. ותהי המגפה בלד השם, ואתה, הרגו כל זכר בדף, וכל אישה יועד איש, הרוגו. הוא כעס, ויקצוף. הוא כעס על מצווה. אחי ייתם כל נקבה, מה אתם? מה אומר המלחמה? שרי האלפים, שרי המאות, וואי וואי וואי. ברוכים הבאים, שלום, שלום לכולם. עשי להם כבוד. פעם שבנו, מה עשיתם? מה עשיתם? מה עשיתם? ארכיתם כל נקבה את הגויות, אז הפרוצות האלה השארתם? ירגו כל אישה יודעת איש, הרוגו! הוא כעס. כשכעס בא לכלל טעות, שכח הלכות עקום. עגלת כלים זה הלכות. הוא שכח. בואו אומר אלעזר הכהן, אנשי צבא השם את משה. משה לימד את אלעזר, אלעזר זוכר, משה שכח. עוד פעם הוא כעס, עוד פעם,
על אלעזר ואיתמר, שנדב ואביהו מתו, לא אכלו מהקורבן של ראש חודש, וכסף משה לאלעזר ואיתמר בן אדר עונה לתורנו, מדוע לא אכלתם את החטאת מקום פרשת שמיני, לא אכלתם את החטאת! שכח, וואי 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 וואי, שזה, וישמע משה ואיתיו בעיניו, אומר רש"י, שכחתי, אהרון אחי הזכיר לי. עוד פעם הוא גם, מריבה, כל זה רש"י מביא, פרשת מטות, יקרא בסלע. מה זה כעס? כעס, מישהו, וואו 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 וואו, איזה בלגן הוא הזה. כל מילה, אם השלווה שלך משתנה, זה כעס. יאללה, יאללה כבר, נמאס לי כבר, נו! אוהו! כל זה כעס. שתוק, שתוק, שתוק! די, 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 די! כבר, לצערנו הרב! זה כעס. השלווה המקורית השתנתה לך. אתה גם לא צוחק, לא מחייך. מה? מה? אוי ואבוי, כדאי לקרוא כל ליל שבת, שכן זה שבת, כל המשפחה ביחד. אני עושה את זה בלילה. איגרת הרמב"ן. מכתב שכתב לפני 700 שנה, הרמב"ן, רבי משה בן נחמן לבנו, איגרת הרמב"ן. שתקרא את זה כל יום, וואי וואי וואי, פעם בשבוע, כל פעם שתקרא את זה, מהשמיים יענו לך. תדאג תמיד, לדרוב לך בנחת, לכל אדם ובכל עת, ובזה תנצל מן הכעס, שהיא מידה רעה להחטיא בני אדם. בנחת, לא צעקות, צעקה זה כעס. וואי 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 וואי. אתה פותח את המקרר, של לשתות מים. שיהיו בריאה במשפחה. כדאי שכל אחד, אני תפקיד שלי בבית, כמה תפקידים? תמיד מים קרים, אני זה מה מקרר. אני דואג. אני רואה, ג'ריקן, בקבוק של, של מים, תמי ארבע, לשים מים במקרר, אני זה מים. קם בבוקר, זרק, זרק, ממלא, בסדר, שם במקרר, הולך לישון, שם בכל, כולם מים קרים למשפחה, למה לא? תהיה שר המשקים. אתה מכין מים! מה אתה עושה באותו רגע? ובדרך כלל אין מים, תורק את הדלת. זה עצבים, נמאס לי כבר, בום! המשבר כלים בחמתו כעובד עבודה עזרה. הוא תרק את הדלת כמו ששובר כלים. מה אתה עושה? אין מים, לא מכינים, באתי כעת מהלימודים, מהעבודה, עייף, צמא, וואלק, מה? תגיד מהשמיים. כל הכועס, כאילו עובד עבודה, זה נקרא כעס. משה רבנו לא כעס, חס שלום, לא קילל, לא הרים את היד ככה. הוא דיבר, הוא ניגן את המילים, אך ייתן קול נקבה. נו, מה קרה? מה זה? זה נקרא כעס. צריך לעשות מה להם, אך ייתן קול נקבה? השם מצווה להרוג את כולם, זה מצווה, מהר נהרוג אותם. הרמת את הכל בצורה שפגעת בהם, נבהלו, זה נקרא כעס. יאללה, יאללה, הולכים לטיול. אתה הולך יותר מהר, האישה באה עם הקטנים. נו! המילה נו זה כעס. יאללה, גמר, נו, דבר כבר. אני כבר באוטו, מחכה לכם. היא עוד לא יצאה מהפארק. מהגן, שהיו שם באיזה טיול, הוא באוטו מתקשר אליה, איפה את? איפה את? נמאס לי כבר, כבר אין לי כוח. את חולמת חלומות? אני כבר הבא, אני כבר הבא. נו! כל אלה מילים, דיבורים, שיחות של כעס. אוי, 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 אוי. יש גמרא פסחים סמך וו? גמרא מפחידה, סמך וו עמוד ב' באמצע. כל הכועס, אם נביאו, נבואתו מסתלקת ממנו. אם חכם הוא, חורבתו מסתלקת ממנו. וואי, אם גזרו עליו מהשמיים גזרה טובה, הוא לא יקבל את זה. ראש השנה גזרו לו, שנה טובה, זה נשאר באוויר. למעלה, מעל העננים. הוא לא מדייק יפה, זה לא יורד למטה. טוב, בגמרא, יש כמו נביא, שמואל הנביא, שמואל הנביא, שמה לו, שאול המלך נכשל וכל זה,
תלך לישי בית הלחמי, אחד מבניו לי מלך. לא אמר לו מי יהיה מלך, שמואל הנביא, הוא בא, הוא רואה את אליאב, אח של דוד. וואו, איזה גבר, איזה גבוה, איזה חתיך, איזה חמוד. זה כנראה, זה הבן של ישי. אל תמיד מהרעו ואלו גובה כמודו. מה אתה מסתכל עליו? כי מעשתי הוא, הוא מאוס בעיניי. השם אומר לשמואל, אל תביט אל מראהו ואל גובה קומתו, כי מאסתי הוא, הוא מאוס בעיניי. למה? הוא כועס. אוי, שמואל הנביא, טעה. שואל רשי, איפה הוא כעס? היה פעם, היה מלחמה. במלחמה. יפה, במלחמה. המלחמה היה שנה אחרי. עוד לא כעס. אומר רשי, יש לו בטבע את הכעס, השם... הוא מאוס בעיני השם. אז בעל אמונה, הוא בריא בשכל, בריא בנפש. אם גזרו לו גזירה טובה, זה יבוא אליו. אליאב רצו, היה מגיע לו, אבל הוא כועס. לא, לא מגיע לו. לא, דוד, הוא הקטן, ענב צנוע, רואה בצון. זה יהיה מלך? שאמר, תעמוד! תעמוד לכבודו. שמואל הנביא, וואו, משיחי עומד ואתה יושב. שם אוהב, מי עשה את זה? דוד המלך. פעם הוא כבר היה מלך. שמואל הנביא משך אותו בשביל המשחה. ואבשלום בנו רוצה להרוג אותו. מה עושים? מה יהיה? הוא ברח בהר הזיתים למטה, בלי יחף, בלי נעליים, כובע לראשו כמו אבלים מסכנים. ושיבי בנגירה בראש הר למעלה, מקלל את דוד, מהסנדרין, נו. צא, צא, אומר לדוד, איש אדמים, איש הבליעל. הוא היה משאול, שמי. מגיע, יורד עליו. תוך דקה הוא יכול להרוג אותו, דוד. שר הצבא, יואב בן צרויה, שר הצבא, עולה למעלה, צ'ק, הוא לא את הראש, צ'יק צ'ק. וואי, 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 וואי. אז יואב אומר, אני... הוא מורד במלכות, חיים איתה, אל תיגע בו. וואי, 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 וואי. השם אמר לו, כלל את דוד. כך מעיד דוד המלך עליו השלום. איזה עבודת השם, איזה אמונה, איזה יראת שמיים של דוד המלך. החפץ חיים בשביל השם מביא מהזוהר הקדוש וממדרש חז"ל, שבאותו רגע שדוד המלך אמר, השם אמר לו כלל לדוד, זכה דוד להיות רגע אביב המרכבה. אם אפילו בלב שלו, הוא אומר, סובל אותו, לא סובל אותו, את שמי הזה, זה כעס. אז הוא לא היה זוכה. אפילו הוא לא אמר לו, אבל גם זה, בזבל הזה, כל מיני מילים, היה מפסיד. כלום, מה שם? איזה עבודה בשמיים דורשים מאיתנו, איך חי יהודי בן תורה, נשמה טהורה, בעל אמונה, העיקר זה עבודה בין אדם לחברו. מאדם למקום, מבורא עולם זה קל, ציצית, תפילין, שבת, סוכה, לולב, תורה, כולן, קדיש, קדושה, תודה רבה לך. נראה אותך גבר עם השכנים, אנשים, חברים בעבודה, בקהילה, בשכונה, בבית המדרש, מי שהולך לישון כל לילה, לא של עולם, אין אחד בעולם שאני שונא, אין, אוהב את כולם, סולח לכולם, וואי, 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 אדם כזה? בשמיים מברכים אותו כל לילה, הוא מברך את כל עם ישראל, את כל חיילי ישראל, תברך כל לילה, בקריאת שמה, שאתה אומר על המיטה, ספק, ספק, בן אדם לחברו לחומרה, לחומרה, להחביר, חברים יקרים. וואי, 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 וואי. לצערנו הרב, מבית המקדש היה חסר. עכשיו אני רוצה להגיד עוד יסוד, קשרו לזה. למה שנאת חינם כל כך חמור? למה? אוכל בשר כשר, הכל בדץ, שבת, ציצית, תפילין, סוכה, לולב, הולך עם כיפה כל היום. שנאת חינם, בית המקדש. מי יכול להסביר למה? מה קרה? זה אבון, נכון?
על, על, על אבון אחד, מתים? בית המקדש? וכל הצרות האלה? באבון שנאת חינם. נחרב בית המקדש. איפה הגענו? אם קונים היום, ברוך השם, ירק, כוסברה, פטרזיליה, שמיר, ננה, גוס קטיף, שלבה של תולעים, גם שוטפים, משרים את זה במים כמה דקות, עם דיקרים כזה, ושוטפים, אשרי ישראל, נזרים במצוות. הוא כעס פעם אחד, עבודה זרה, שנאת חינם, אבל הוא עושה לי בעיות. איפה כאן הבעיה? מה, אני אשתוק לו? חברים יקרים, יש פה סוד גדול. הגאון מבין אומר את הסוד הזה. מה הסוד הגדול? אדם ששונא, יפה, יפה. שמעתם מה החבר שלנו אומר? שאתה כועס? אז אתה לא בא לאמונה שהכל מהשמיים. זה לא רק שאתה שונא אותו, כועס עליו. אתה עכשיו עובד עבודה זרה. אתה לא יודע מה, הכל, השם אמר לו כלל לדוד, וואו. שחסר, אז היסוד של האמונה חסר לאותו אדם, לאותה משפחה, עם כל רבותה שיש, אבא מת, סבא מת, סבא רבא מת, ישיר דירה ועסק וחנות ומכונית, כל מיני בעיות. כל המשפחה, איזה ריבים, איזה קטטות. כל אחד לוקח עורך דין, עשרות ומאות אלפי שקלים לעורך דין. היו באים לרב, כל החברה היה, באים לרב, שעה, בלי כסף. מה, אתם הבנים, האחיינים, הדודה, הסבתא, תתתי, תתתם, חמשת הכל, שעה. כוח של תורה, אני גם עורך דין, רבותיי, עוכר דין, לא חבל, לא חבל. וגם בחילול השם, כמה קינה ושנאה ומחלוקות, אני לא יודע אם הקדיש שלהם עולה למעלה, אני לא יודע. שיש כאלה ריבים, זה קדיש? זה לא קדיש ולא קדושה, מסכנים. שומעים הכל מה שגיד החכם, הדיין, שבקי בדיני ממונות, בדיני ירושות, מה שהוא אומר, קדוש. כל המשפחה חוגגים בהזכרה, כולם באים, איזה אהבה ואחווה, איזה קידוש השם, איזה חיבוקים ונשיקות לכולם, יואו! למה? הכל מלמעלה, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, השתבח שמו לעד, אין מחלוקות, אין ויכוחים, אין כללות, אין קטטות, אין קפדות, שום כלום. זה דבר נפלא זה, רבותיי. אפשר להגיד בעדינות, אפשר להגיד, זה היום. השנאת חינם זה תוצאה, האמונה שלנו צריכה חיזוק. כולם מאמינים יש בורא לעולם, ברור. אמונה שלמה, שלמה. מה זה שלמה? כל מה שקורה כל יום. הכל בהשגחה מלמעלה. היום חיזבאללה, ג'אללה, גאללה, בלה, כל אלה, חמאס. הם כלום, הם... אדוני איש מלחמה, אדוני שמו... מה הפסוק האחרון בפרשת דברים, קראנו בשבת? הפסוק האחרון צריך לחזק אותנו, מי זוכר? מה הפסוק האחרון? פרשת דברים, 100 פסוקים בערך. הפסוק האחרון, לא תיראום, כי השם אלוקיכם הוא הנלחם לכם. לא לפחד, מי שיפחד, הוא לא חזק באמונה. וואי, וואי, זה חילול השם לפחד מהמלחמה, מהחמאס, מהחיזבאללה. חילול השם, זלזול בכבוד שמיים. מיליון איש במדינה סובלים מחרדות? חרדות. על מה? על מה? מיליון, ו-40 וכמה אחוז מתושבי המדינה לא ישנים טוב בלילה. מתגלגלים במיטה. למה? מה יהיה? עצה טובה רבותיי, לא לשמוע פרשנות של התקשורת, לא לשמוע. חדשות כולנו יודעים, אבל הפרשנות, כתבנו המדיני מוסר שהמודיעין, השבק, זה תוכניות, כל זה, נגד האמונה. לא לשמוע,
השם אחד ושמו אחד, אדון לכל, היה הווה ויהיה, אין עוד מלבדו, ולא כל הארץ כבודו. מה זה היה הווה ויהיה ביור המין? מי יודע? היה הווה ויהיה, עשה, עושה ויעשה. הכל הוא עושה, רק הוא עושה. וואי, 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 וואי. טילים, פקדינים, נדינים, הכל קובע בורא עולם. מי הרג את אחאב מלך ישראל שהיה רשע מרושע? מי הרג אותו? איש משך בקשת לתומו. מי, אה? לא היה אז קלצ'ניקוב ולא עוזי ולא שום דבר. ולא טילים ולא... מה היה? איש משך בקשת לתומו, הקשת... פגע לו בחזה. מת. אחאב מלך ישראל. איפה כל החברה היה? מי זה היה? נאמן, שר צבא, מלך ארם. וואי, וואי, וואי. משך, אומר הסתפל בקוריה, לכל כדור יש כתובת. אתה מאמין שהכל בשמיים, אתה מתפלל, מתחזק. עכשיו, הרבה דיברו, אני לא להפסיק מלהגיד אבינו מלכנו. לא להפסיק, רבותיי. חבל. שמעתי, שמעתי. שמעתי. אבל, רבותיי, שתי דקות. בין שתיים לשלוש דקות. על החיילים, על הבתל, מעלינו, כל גזירות. איך אפשר להפסיק? רפואה של מקווה, יש פצועים. חבר שלי מחולון עבר איזה ניתוח. אחרי יום, הוא לך הביתה. למה? אתה יכול להישאר פה שבוע, אבל אין מקום מלא חיילים פצועים. אין מקום. אמר לי, חיילים בלי עיניים, בלי ידיים, בלי רגליים. הוא סיפר לי את זה. גם על החולים, רפואה, כמה צריכים להתבלל? מה זה תפילה? אמונה שהכל, השם קובע. שאתה גם, כל המשתתף בצער הציבור, יזכה לראות בנחמת ציבור. מה זה אין זמן? מה זה אין כוח? מה זה עוד בת אלול? נו, אז מה? ראש השנה, עד הבא. זה יום שמחת תורה. זה אחרי ראש השנה. בראש השנה, תם שמידם ראש המים, שמחת תורה יתחיל מלחמה עם החמאס. עד היום, זה כל זה הכנה שישראל סובלים, סובלים כל השנה. מתח, פחד, נכון? תעשו לזה פחד חיובי. פחד מהשם יתברך. אז העבירות שלנו יורדות. נמחקות. זה ההכנה לישועה. מהשם יתברך, ישתבח שמו לעד. שאתה אמר, לא תיראו, כי השם אלוקיכם הוא הנלחם בהם. וואי וואי וואי. הנלחם לכם. אתה יודע איזה אמונה זה? אדוני יש מלחמה, אדוני שמו, הוא שר המלחמה, הוא שר הביטחון, הוא ראש הממשלה. וואי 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 וואי. בכיבורים, בכיבורים במוסף, בשכין גם בשכין, באוספות, ראש הממשלה הראשונה וחייליה. וואי, ראש הממשלה, קוראים לבורא עולם. סומך השם בכל הנופלים, וזכה בכל הכיבופים, באשרי. מלכותך, מלכות כל עולמים. אתה מלך על כל העולם, וממשלתך בכל דור ודור. כל הדורות, אתה הממשלה, אתה המושל, כי להשם המלוכה הוא מושל בגויים. מי מושל על הגויים? בורא עולם. בעל אמונה הוא רגוע. הוא רגוע מהתושבים, מכדור הארץ. הוא לא רגוע מבורא עולם. מה עוד אני חייב לעשות? איך התפילות שלי, שמה ישראל שלי, שכי בחברבית שלי, שיעור הדרה שלי, בריקת המזון שלי, איך? אני מברך בכוונה, אני עושה את הכל לכבוד השם בכוונה גדולה. השבת, פרשת עקב. מה המצווה הגדולה בפרשת עקב? בהתחנן, סליחה. בעקב זה הפסוק הזה. ואכלת ושבעת. וורדה את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. בקטע המזון דאורייתא. באנו היום. אכלת לבריאות. תגיד, בקטע המזון. בלשכה כתפילת העמידה. יד ימין על יד שמאל.
לסגור את העיניים. אבינו, ראינו, זוננו, פרנסנו. איזה מילים. על הבית הגדול והקדוש, שנקרא שמך עליו. אתה יודע לבקש רחמים? זה אומר, ועל הכל, השם אלוקנו, תכוון על הבית, על המשפחה, על הבריאות, על החתנים, על הקלות, על הנכדים, אם זכית, על הנינים. אני מודה לך, ריבונו של עולם, מודים לך. ובכים, נשמח כרמו, ואכלת, וסבל. אומר הסבר החינוך, מי שמקורא בקד המזון בכוונה, מובטח לו שיהיה לו פרנסתו כל ימי חייו. מכאן שאנשים מחפשים סגולות, תקרא זה, תעשה זה, תגיד 12 פעם את זה, שיהיו בריאים. מה שבשלך, תוסיף י', תוסיף א', זה שטויות! אולי זה גם חילול השם. העיקר להוסיף א' וי', זה העיקר. אתה לא יודע מה לא לשמוע מצוות? לברך בכוונה מילה במילה, להתחזק באהבת ישראל. זה דאורייתא כל רגע! לא תשנא את אחיך בלבביך. אורחי הקדוש על הפסוק הזה, איזה פרשה זה? קדושים, קדושים תהיו, לא תשנא. נגיד, יש לי חבר, כל יום אני צוחק איתו, מה נשמע, מה חדש, מה העניינים, חברים מדברים. יום אחד היה בינינו ריב, אני לא ברוגז, אבל אני כבר לא מדבר איתו כמו אתמול. מה שלומך? טוב, בסדר, כן, נראה. מה העניינים החדש? היי! הפסיק להגיד לו, היי, הפסיק. כן, טוב, זה נקרא שנאה. אורחם הקדוש, אם הורדת את הקשר שהיה ביניכם לפני כן, אתה עכשיו מדבר, כן, לא, טוב, נראה, השם יעזור, בצורה לא חביבה כמו אתמול, לא תשנא. רבנו אורחם הקדוש על הפסוק הזה. רבותיי, עכשיו זה חופש. נקרא בתורה בין הזמנים. צריכים מאוד להיזהר גם מהרחוב, הרחוב מסוכן. אלה בחורים, ההורים צריכים מאוד לשמור עליהם. אופניים וטלפונים ורחוב, הכל סכנה. בית, הילדים בבית, הנערים בבית, בחורים בבית, זה כל יום ברכה מהשמיים. בחולון עשינו בין הזמנים, שערב עידו שלנו שיהיה בריא, עשה 50,000 שקל, בין הזמנים. עד חודש אלול, חוזרים לישיבות, כל יום באים ללמוד, כל היום! יש תה, קפה, כל היום. ואחד תרם כל יום להביא עוגיות, בורקסים לכל הצוות, כל הבחורים החמודים שלנו, והאברכים, עוסקים בתורה. לא לצאת החוצה. נער, מגיד בר מצווה, הבאת לו אופניים, הרסת אותו. קלקלת אותו. הוא אוהב אופניים ברחובות. עמדתי ברחובות, יום העצמאות, ברברב. אני מגיע, אני רואה... רמזור אדום, בחורים, נערים, עם אופניים, חשמליות, עם ציוד בחוץ, ברמזור מחכים שיהיה להם ירוק. זה, בחורים. מי שקשור לרחוב, הוא יהיה עם הארץ. הוא יהיה עבריין. הוא גם יכול להיות פושע, אוי ואבוי, הרחוב מסוכן. מהרמב״ם, לא לצאת לרחובות, לכל דעות. יש בחור הרבה יצר הרע, הרבה פריצות. ונערים מבינים הכל, שומעים הכל, יודעים הכל, והם רואים, והם נכשלים. טלפון, טלפון. טלפון זה כל היום הוא קשור לרחוב. כן, מי זה? מה קרה? אתה יודע? הטלפון הוא קשור לרחוב, כמו בית שאין דלת. טלפון זה בלי דלת, כן? אברהם, דודי, יוסי, חזי, משהו, זה להיות רחובי. לא חבל? כשאתה לא מבין את זה, לא יודע לעשות את זה בבית, משחקים בבית, חברים בבית, שיעורי תורה, רק כל הזמן, והפתעות, אהבה ואחווה לילדים, מתנות. אתה בחופש, אתה לא מסתובב ברחובות, ראש השנה, אבא קורא לך נעליים חדשות, חולצה חדשה, ביתי חמודה, שמלה לחגים הקדושים, בעזרת השם, צנועה וטובה. תעשה להם כאלה. כאלה דברים, לשמור עליהם בבית, שלא יהיו להם דברים אישיים, יש לו כסף בשבילו, קונה טלפון, אוי ואבוי.
בחור עד החתונה אסור שיהיה לו שקל בכיס. אסור! לא כסף, לא טלפון, לא אופניים, לא קורקינט, הכל יצר הרע, רק תורה, לא עבודה. אחרי חתונה השם יעזור. עד גיל 20, הכל יצר הרע, הכל סכנה. אני מקבל טלפונים, לא רוצה להגיד לכם. סיפרתי פעם, אמאות בוכות, הבן שלי, בחורים. אופניים חשמליות, בלילות, עד אמצע הלילה, יו, יו, יו. ונכשלו, ופגמו. התקשר אליי, אני מספר את זה לתועלת, הרב חיים זעיד, שבעצם בקורונה, הרב יש גם בחורה, שמות עוד פרטים, זה חילול השם, בת 17, עשתה שטויות, והיא בהיריון. אם לא תתיר לה הפלה, היא עכשיו קופצת ומתה. ההורים שלה לא יודעים כלום. יש לה טלפון! היי! שוגעים האלה? זה! טלפון פירושו, אני רחובי! אני רחובית! אני ברחוב! אתמול היה, אתמול היה שאלה עם חידה, מה מותר לגנוב? מי שיענה, מגיע לו כוס קפה חם מיפי היקר. מה מותר לגנוב? רבותיי, רבותיי, אתה רואה יהודי שלו סנדוויץ' לפה עם בשר חזיר, הוא יהודי. הוא הלך לשירותים, הוא רוצה לחזור, הוא רוצה, תגנוב את זה, זוכר את זה, מה זה? אסור לגנוב! בגלל שאסור לאכול את זה, זה לא שווה ממון. אתה מציל אותו, תגנוב. תזרוק, תעשה, ראש קטן. איפה עושים? תגנוב! כאילו, בוא איתי למסעדה, אני אביא לך, אני אקרא לך לפת טעימה. תציל אותו! לפי זה, אמרתי השבוע למישהו, בחור, חבר שלו יש לו טלפון בר מינן, בר מינן, מותר לך לגנוב לו את זה? לזרוק את הסחוש קטן שהוא לא יודע שאתה גנבת. שהוא קצת ירד מהאגו שלו, תביא אותו אליי, אני אטפל בו. מה, מותר לגנוב? זה לא שווה ממון, זה יצר הרע, זה לא... פרוטה אסור לגנוב. הגאון מווילנה אומר, מי שעבר אל איסור גזל, שניהם יחזרו בגלגול, הגזלן והנגזל, בספר אבן שלמה, היין שם. וואי, אם הוא לא מחל לו, בלגן שלם. מה, אפשר לגנוב? זה לא אוכל, זה חזיר. הוא יושב לאכול חזיר, מה, מה? תשאלו את זה? הוא יהודי, נשמה טהורה, מסכן, לא מבין. תציל אותו, תעזר לו, תביא לו צלחת טעימה, שב תאכל, תברך את השם. רבותיי, הרחוב מסוכן מאוד. שואלים את האמא, איפה הבן שלך? לא יודעת. איפה הבן שלך? איפה הבת שלך? היא הלכה לחברה, לא לישון אצל חברות. כל סכנה היום. לא לישון אצל חברים. בית חם, אהבה, קדושה, יראת שמיים. הכל סכנה היום. היה מקרים קשים. זוג התחלנו פעם שנייה. הכוונה נישואים שניים. הוא נגע בבת שלה פעם, איזה בלגן. עד עכשיו הוא במשטרה, הוא בבית הסוהר. כמעט שנה. כמה שנים. מה נגע? אסור להגיד דתי, הוא נראה דתי. מה זה? יצר הרע? צדיקה במקווה, בלנית צדיקה, הוא... בבית סוהר. הבת שלה הסתבכה נפשית, פחדה. הכל היה בסכנה. תוכניות, איפה היו הבנות, איפה היו הבנים? כל יום מצווה כבדהו וחשדהו, לחשוד, לחשוד. בכולנו, אמרתי לברור אחד בחולון, אל תעבוד שם, אתה תעשה עבירות, ככה אמרתי לו. מה, אתה תעשה עבירות? אתה רווק? אמרתי לו, אם אני אהיה שם, ככה אמרתי לו, אני גם אעשה עבירות. אתה לא מבין? כל יום בר מינן, מה אתה רואה, מה אתה שומע? תרוויח 4,000, 5,000, שם 12,000, הייטק, פעם,
אז זה, אבל בר מינן, תהיה אני, על מה שתהיה אני, תבקש צדקה יותר טוב. חופש, האם זה חופש? סכנה. שהאבאים עושים לילדים סדר יום, מתי אתה קם? איפה אתה מתפלל? מה אתה עושה משעת 9 בבוקר, אחרי שאחד ארוחת בוקר, פת שחרית? תלמד, אבא ייתן לך הפתעות יפות, חיבוקים ונשיקות, ויקנה לך מה שאתה צריך, לא יודע להם כסף. הכל יצר הרע. וואי, אחד דברים טובים ומועילים. רבותיי, דור קשה, אסור לפרט שמות. הורים, מה זה טובים? הבנים שלהם, יש לו חברה, אני לא רוצה להגיד עוד מילים קשות. הוא רוצה לזכור דירה? נו, מה יהיה? הכל יצר הרע. שבא אבא ויודעים חום ואהבה לילדים, לא ליצור, חום ואהבה, וחיוכים כל הזמן, ומילה טובה, מילות חיבה. אתם בבית, אני אמרתי, מותר בשבת לשחק עם הילדים בבית, דמקה, שחמט, ששבש, קלפים, מה עוד יש? שלא ילכו לרחוב, הבעל ואשתו, אפילו שזה מוקצה בשבת, אם זה שומר על המשפחה, שלא יידרדרו, זה מצווה. שחק עם אשתך, היא עצבני קצת, לא שבת, לא שולחים לישון, דמקה, והוא עושה שהיא תנצח. שחק אותה, שחק איתה, הוא חכם, חכם! היא עולה למצב רוח, חביבי, שלום בית, דמקה מביא שלום בית, זה לא מוקצה בשבת, זה כמו פולידין, אקמול, אופטלגין, וואה, זה מרגיע. החברה, זה ההבטחה של תשעה באב, מי יתנני במדבר, מיליון אורחים, וזה למד הרמב״ם, שירמיין הרמב״ם, אם הייתי הולכת למדבר, כשכל התושבים לא שורים מצוות. למה ירמיין הנביא לא הלך? הוא שואלים, הוא היה, לא היה לו כוח, מי יתן לי כוח ללכת? למדבר? וואי, כי כולם מנאפים, מצרת בגדים, ההבטחה של תשעה באב. וזה למד הרמב״ם, אם כל המדינה רעים, תלך למדינה אחרת. אם כל העולם רעים, תלך למדברות. תראים היום, זה אבי אבות הטומאה, אבי אבות הטומאה. לקחת את זה מהילדים ולתן להם שופרים, לתת להם ארון ספרים יפה, מיטה יפה שיהיה לו, כל מיני כותונת לילה יפה ונעימה, כל מיני פינוקים הרבה בבית, איי, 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 סוד ההצלחה. מה פירוש? אשרי העם שככה לא. מי רואה מילים? מי יודע? מה ראשי? אשרי העם שככה, מה זה ככה לא? אשרי הבנים שלו הם ככה. דתיים, צנועים, חרדים, בני תורה, תלמידי חכמים, חתנים, וכאלה. אשריך. אם כולם עם יראת שמיים, אשריך! וואי וואי. עשינו כולנו לירת שמיים, אהבת התורה, חיזוק באונה, כל שמיים בעולם, הצלחה לכל עם ישראל, כל חיילי ישראל, אהבה ואחווה ושלום ורעות, חי נעשה ונאמר אמן. אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה וידיר. אמן. אמן. אמן, יהא שומר רבה מברך לעלם, ולעלמי עלמיה יתברך. אמן. אמן. אמן.